אני כאן מעל עמק האלה בשפלת יהודה. מזרחה אנחנו רואים את הרי יהודה, ומערבה ארץ פלשת. והיום נדבר על דוד וגוליית. אז יאללה, בוא נעלה לתל הזקה. תל הזקה, עיר מבצר קדומה שנמצאת בעמק האלה ומחברת בין בית שמש ללכיש. היא מוזכרת בתנ"ך בתקופת יהושע ודוד. כיום היא משמשת נקודת תצפית יפה על מישור החוף, השפלה והרי ירושלים. בפרק הזה נלמד על הקרב אולי המפורסם בהיסטוריה של דוד וגוליית. התל הזו היא נקודת תצפית טובה למלחמה בין פלישתים לישראל, ובדרך למעלה נראה אבנים שעליהם כתובים פסוקים מהסיפור שלנו משמואל א' פרק י"ז. יאללה בוא. עם ישראל חונה ומתכונן למלחמה נגד הפלישתים, ומתוך מחנה הפלישתים יוצא גוליית. לוחם גדול, אמיץ, עם הרבה ביטחון עצמי וציוד מלחמה. בשמואל א' פרק י"ז פסוק 10 כתוב, ויאמר הפלישתי, אני חרבתי את מערכות ישראל היום הזה, תנו לי איש ונלחמה יחד. וישמע שאול וכל ישראל את דברי הפלישתי האלה, ויחתו ויראו מאוד. הוא מקלל את אלוהי ישראל ומזמין לוחם שיהיה מספיק אמיץ לעמוד מולו. אבל בין הלוחמים הישראלים אף אחד לא מעז לגשת. למחנה ישראל מגיע מבית לחם, במקרה או שלא במקרה, נער צעיר, דוד, שלא היה גדול מספיק כדי להיות חייל, אבל כשהוא שומע את גוליית, מקלל ומתגרה באלוהים, דוד התמלא קנאת אלוהים, איך אומרים, חוטף ג'ננה ומחליט להילחם בו. דוד מתייצב מול גוליית בלי חרב או מגן, רק עם חלוקי אבן, קלע ואמונה גדולה. הוא אומר לגוליית, וידעו כל הקהל הזה, כי לא בחרב ובחנית יושיע אדוני, כי לאדוני המלחמה ונתן אתכם בידינו. את הסוף כולנו מכירים. האבן של דוד פגע בגוליית שנפל ומת. פלישתים בורחים ועם ישראל מנצח ופוגע. הסיפור הזה מזכיר לנו לבחון את עצמנו ואת ההתנהגות שלנו ביום יום. עד כמה אנחנו מושפעים מההתנהגות של אחרים, אולי אפילו אחים גדולים או מאמינים אחרים. האם יצא לנו פשוט לזרום עם התנהגות של אחרים למרות שידענו או ידעתי מהו הדבר הנכון בשבילי לעשות? אין ספק שלפעול בצורה שונה מאחרים, בטח כאלה שאנחנו מעריכים, דורש אומץ. אנחנו יכולים לצאת קצת מוזרים או אפילו לפעמים מתנשאים. ישוע אומר, המוצא את נפשו יאבד אותה, והמאבד את נפשו למענו ימצא אותה. במיוחד ברגעים כאלה עלינו להתמקד באלוהים ולציית לו. לא משנה כמה גדול האתגר, כל אחד והגוליית שלו. אז בואו נתעודד מדוד הנער והבחירה שעשה לפני כ-3,000 שנה, וכל זה קרה ממש פה. ועכשיו לחידת הפרק. מה היה גובהו של גוליית? תכתבו לנו בתגובות. להתראות בפעם הבאה!